תודה לך. ארגוני מודיעין בכל העולם עסוקים במרדף בלתי פוסק אחרי תאי טרור של דאעש, אבל איך והאם אפשר בכלל למנוע את הפיגוע הבא וללכוד את המחבלים, כאשר בחלק מהמקרים, אולי ברוב המקרים, מדובר באזרחים של אותן מדינות? לצורך כך, לצורך הניסיון לענות על השאלות האלה, אנחנו נעזרים בשתי מומחיות טרור, דוקטור ענת הוכברג מרום ורונית ירז מרזן. מיד נהיה עם שתיכן, אבל קודם אנחנו חוזרים אליך, אלעד שמחיוב בברצלונה. איך מתקדמת שם החקירה המשטרתית? טוב, אני חושב, רינה, שהסיפור של הפיגוע כאן בברצלונה, או הפיגועים כאן, שני הפיגועים בספרד, הוא חומר מעניין למחשבה ולדיון שאותו תנהלי כאן, כפי שאמרת. זה בעצם שרשרת של טעויות שהובילה לכך שאנחנו ראינו פיגוע קשה, קטלני, אבל לא קשה וגדול כמו שהמחבלים תכננו או קיוו שיהיה. כלומר, מהחקירה אנחנו למדים היום שאותה חוליה שכללה לפחות 8 אנשים מקומיים כאן בספרד, רצתה למעשה לבצע פיגוע שכולל מסעית גדולה ובה חומרי נפץ. הם תכננו לפגוע עם המסעית הזו אולי בסגרדה פמיליה, הכנסייה המפורסמת כאן בברצלונה, אולי במקום תיירותי ואייקוני אחר, ובסופו של דבר הם לא הצליחו. למה? מפני שכאשר הם ניסו להכין את חומר הנפץ, הרע פיצוץ שהרג את אחד החברים. הם ניסו לזכור מסעית ולא הצליחו, ולכן בסופו של דבר התפשרו במרכאות על פיגוע עם רכב מסחרי קטן יותר. כלומר, הרשויות, השירותי הביטחון, לא הם אלה שהצליחו לפגוע בסיכויים ובתכנון שלהם, אלא המציאות היא זו שהובילה אותם. כן, טוב, תודה רבה לך אלעד. אתה מן הסתם תחזור ותדווח גם במהדורה המרכזית ב8. אני רוצה לשאול אתכם קודם, לפני שנתחיל לדבר על המניעה, אפשר לאפיין את הפרופיל של המפגע, של איש דאעש באירופה? קשה מאוד לתת פרופיל אחיד. היום אנחנו מדברים על גילאים מאוד צעירים, על הצעירים בני ה-12, 14, 15 שהתגייסו לדאעש. הם פעילים ברמה של גלישה ברשתות. קשה מאוד לתת פרופיל אחיד מאוד מסוים. אנחנו רואים ביניהם צעירים מעט יותר בגיל הסטודנטי וכן הלאה, וכן גם מהנדסים, רופאים, עורכי דין ואנשי המקצועות החופשיים בכלל בשוק. אבל זה נכון להגיד שהם כולם מאגרים שבאו למדינות אירופה ממדינות מוסלמיות. אני חושבת שהמכנה המשותף, אם אפשר בכלל למצוא מכנה משותף, זה המילה שייכות. החוסר ההרגשה, התחושה של שייכות, של כלל האוכלוסיות האלה, בעיקר אוכלוסיות של מאגרים. עכשיו, צריך להבין, בני הדור השני והשלישי נולדו בתוך הארצות אירופה עצמן, אבל הם לא פה הם ולא שם. הם לא מרגישים שייכים. הם לא מרגישים שייכים. הם לא שייכים משבר... לעולם הישן של ההורים לא... שלהם, בדיוק. אבל הם לא שייכים לעולם החדש שבו הם נולדו אפילו. בדיוק. הם לא שייכים לארץ המוצא, משום שהם לא נולדו בה. הם לא שייכים לארץ שבעצם קלטה את הוריהם, משום שהיא איננה רוצה באמת לקלוט אותם. הרוב הגדול שלהם חש הרגשה של משבר זהות, של ניכור גדול מאוד. חלקם הגדול הפך להיות חוטבי העצים ושואבי המים של אירופה. ואחד הדברים שמאוד צריך לשים לב, האוכלוסייה הזאת נעה ונדה בין חוקי השריעה מצד אחד לחוקי המדינה בצד שני. בין חילוניות לבין דתיות. בין שוויון מגדרי שהחברה המערבית מדברת עליו וחובה אותו ביומיום שלה, לבין שלטון פטריארכלי ושמרנות ומסורת ושמירה בעצם על המסורת ועל הדת, על דת האסלאם. כאן בדיוק, סליחה שאני קוטעת אותך, כאן בדיוק האלמנט של החיפוש אחר משמעות, אחר סיפוק, רגשות של יצירתיות, איזושהי משהו של לפרוץ את הגבולות, הגבולות של עצמם, הגבולות של הקהילה, הגבולות של המשפחה, שהיא לא ממש פטריארכלית כמו שראינו בארצות המוסלמיות, ארצות המוצא. זה בדיוק המקום שהחיפוש אחר המשהו הזה, משהו שהוא מאוד ארטילאי, ודאעש מספק להם. אני חושבת שדאעש קלט את הסיפור, את החולשה הזאת. את החולשה. תראו, כל קונפליקט, כשאני מסתכלת על קונפליקטים, בכלל, מהאביב הערבי, וקלה אפילו בקרב החברה הפלסטינית אצלנו, הסכסוך הישראלי-הפלסטיני, זה יושב על מקום של רגשות. מקום של רגשות. כאשר אוכלוסייה חשה רגשות של השפלה לאורך זמן מאוד ממושך, חוויות של השפלה לאורך זמן בחייהם, בסופו של דבר זה מתרגם, כן. הם מסתכלים על החברה האחרת,
במבטים של קנאה, חברה מוצלחת יותר מאיתנו, בעצם משפילה אותנו לאורך שנים מאוד ארוכות, מתחיל בעצם להצטבר זעם גדול מאוד ורצון לנקמה. מה שקורה זה שמדינות אירופה קלטו אותם, נתנו להם אזרחות, כאילו נותנים להם שוויון זכויות, אבל בעצם לא קלטו אותם, לא חברתית, לא תרבותית. לא לקחו את האני האמיתי שלהם. ואני רוצה להמשיך את הדברים כאן בהקשר הזה, בדיוק הם מנגנים על רגשות. איזה רגשות? רגשות של קיפוח. רגשות שלא קיבלו באמת את הזכויות שמגיעים להם. אז עכשיו השאלה, הביטחוניסטים שבינינו אומרים, או רבים מהם אומרים, אירופה תתעוררי, אירופה תתחילי לעבוד, תחוקקי חוקים שיעזרו לך להילחם בטרור הזה, כי עד שלא תעשי את זה, הטרור יחגוג ברחובותייך. אני רוצה להתייחס. האם אתם מתחברות לאמירה הזאת? אני פחות מתחברת, אני אומר מדוע. אני חושבת שאם אנחנו נבין את שורש הבעיה, ושורש הבעיה זה משפחה ורגשות. אלה שני, למעשה, מילות המפתח. לא, אבל עכשיו אני מדברת... אני אסביר למה, אני אסביר למה. למה משפחה? אירופה ולא... להצליח ללכוד אותם לפני שהם מבצעים. אז אנחנו נעשה את זה רק אם אנחנו נטפח את החוסן המשפחתי בתוך הקהילות המוסלמיות. הווה אומר, ככל שהמשפחה האסלאמית תהיה עם חוסן ותהיה חזקה ונעצים אותה, נעצים אותה במובן החיובי של המילה, וניתן לה את הכלים להתמודד עם אותם בני דור צעיר שמרגישים בעצם את הניכור הגדול כלפי החברה שבה הם חיים, יכול מאוד להיות שנצליח להשיג הישגים טובים. דבר נוסף שצריך לעשות זה כל הנושא של העריקים. העריקים שבעצם חוזרים חזרה אחרי שחוו את החוויות הקשות של תחת השלטון של דאש. בואו ניקח את המספרים הקשים. שלא משקיעים במודיעין, שכיוון שאלו באזרחי המדינה, אז קשה גם נניח לעצור אותם במעצרים מנהלים, להפעיל מולם כל מיני אמצעים שאפשר היה אולי להפעיל באוכלוסיות זרות. אני בהחלט מסכימה עם זה, ויותר מזה בואי ניקח רגע אחורה לתחילת השאלה שלך. לא כל טרוריסט הוא פליט או מהגר. הפליטים או המאגרים מיעוטם, קצתם, הם טרוריסטים. בואו נעשה כאן הפרדה מושלמת. הקהילות המוסלמיות היום באירופה, חלקן דור שני, דור שלישי, הם חלקן נטמעו באוכלוסייה, בתרבות המקומית, והרבה מאוד שלא. הפליטים הצעירים שהגיעו היום בשנה האחרונה, בשלוש שנים האחרונות, מסוריה, מעיראק, קצתם, מבצעים פיגועי טרור. מי שבאמת ירגיש שהקדיש את הסאה ולא יכול יותר לשאת את המציאות הקיימת. המאבק ההישרדותי היום של המוסלמים באירופה, אותם צעירים שמחליטים לעבור, לחצות את הקווים, לעבור לדאש, הם לא אותם אלה שמקבלים את הזכויות, הזכויות יסוד שאמרת קודם, הם אותם אלה שלא, שחיים בין מציאויות. ודאש מספק להם את התשובה בצורה אופטימלית. אני רוצה בכל זאת להוביל אתכם, להאם אירופה באמת לא מתעוררת... מעט מדי, קצת מדי, מאוחר מדי, והייתי אומרת, בלשון המתה, אם בכלל אפשר. אם זה אפשרי, סימן שאלה. אני חושבת שזה צריך להתחיל מהמקום, כמו שאמרתי, של המשפחה, של החוסן המשפחתי, לקחת את כל אותם עריקים שחזרו חזרה מדאש, ולבנות מערך הסברה גדול מאוד, כדי להסביר בעצם שהחיים תחת השלטון של דאש, הם לא חיים כאלה מוצלחים וטובים, ועדיף בעצם להישאר באירופה. זה תהליך שהוא ארוך, אבל... התשובה היא לא חד משמעית, היא בוודאי מאוד מורכבת. ממה שאתם אומרות וממה שאמרתם לי גם קצת לפני השידור, אני מבינה שאתם לא אופטימיות לגבי המשך פעולות טרור באירופה, זה רק עניין של... אני צופה שהממדי הטרור משתנים, העוצמה, ההיקף, הטרור נעשה מורכב יותר. איום הג'יהאד העולמי נעשה חזק יותר ממה שהיה לפני 2001. אנחנו מדברים היום על ממדים מפלצתיים של הטרור, וזו אחת מהם. כן, ואחד הדברים לדעתי שהם הולכים אליהם, זה המקום, ואתה רואה את זה הרבה מאוד בדאש, בהסברה שלהם, זה בעצם הפגיעה בכלכלה, בתיירות האירופאית. כן, וזה הם בהחלט מצליחים. תודה רבה לכם, דוקטור רונית מרזן ודוקטור ענת הוכברג מרון. תודה רבה לכם שבאתם אלינו לאולפן. ממש עכשיו מתחילים.